אנחנו בענייני היועצת המשפטית לממשלה. עזוב את זה שמחרפים ומגדפים אותה בישיבות ממשלה והמשנה שלה ומה לא, אבל הממשלה מקבלת החלטות שבהן היא ממש מצפצפת על הקביעות שלה. אז מה זה אומר על התוקף של ההחלטות האלה של הממשלה? תראה, הפוסל במומו פוסל, בהחלט. ההתנהלות של הממשלה היא באמת מוזרה, ונראה שיש כאן פשוט ניסיון לדחוק את היועץ המשפטית להתפטר, או שימאס לה מתפקידה. קשה להסביר את ההתנהלות הזאת. בהתנהלות דומה אנחנו רואים גם מול הפצרית, מול הפריטה הצבאית הראשית. וצריך לבקר את זה, צריך פשוט אי אפשר להצדיק התנהלות כזו של הממשלה. זכותה של הממשלה, דרך אגב, היה לקבוע מנגנון אחר לבחירת נציב שירות המדינה, אותו נושא שהוא כאילו הנושא שבמחלוקת, אבל ככה לדחות על הסף את ההצעה של היועצת, אחרי שהממשלה עצמה ביקשה מהיועצת המשפטית לממשלה לקבוע נוהל לבחירת נציב שירות המדינה. בצורה כזאת, ותוך, כמו שאתה אומר, גידופים וכללות, זה באמת התנהלות מאוד מוזרה, שנראה שיש מאחוריה מניע אחר.